היום אני רוצה לדבר איתכם על המעסיקים. דיברתי מקודם עם מעסיקה שלא הבינה שהיא צריכה לשלם לעובד גם אם הוא יתפטר מיוזמתו ולא פוטר. זה בעקבות סעיף 14 בחוק פיצויי פיטורים. אז מעסיקים תמיד מופתעים לדעת שיש זכויות לעובדים עוד ועוד, והם מבולבלים ולא יודעים כמה עולה להם. אז אני אתן לכם פה נוסחה קצרה שבגדול כוללת את רוב הזכויות של העובדים, וזה אומר כך: אם סיכמתם עם העובדת על 100 שקל ברוטו לשעה, זה בעצם אתם צריכים להוסיף עוד 40 שקל עבור הזכויות הנוספות. זה כולל חופשה, מחלה, הבראה, פנסיה, ימי אבל, שבתון בגלל בחירות ארציות ומקומיות. מזל שבסיבוב השני אין להם עכשיו עוד יום שבתון. ועוד כל מיני זכויות שאין כאן המקום להאריך. הרעיון הוא בעצם 1.4 מהשכר ברוטו. נטו אל תעשו אף פעם.